מה שבא סבבה. הלכתי קילומטרים לא שאלתי למה, 36 חודשים נתתי להם שמה. בסדר עבר, אני לא עושה דרמה, רוצה לספר כל העיר הזו ממה. אני חלמתי חלום ואני מחפש את הפשע שבו אני אמצע ואף אחד לא השאיר לי קשר. בקצור של הבריכה אבל אין במים, ערום על הבמה וכולם פתחים לי את העיניים. שרוצים אומרים לי יאללה בוא, שזה מגיע לכסף פתאום הבוס לא פה. אף אחד לא ייתן לך מסגרת ביטוח עד שהכסף לא ביד, שום דבר לא בטוח. כל כך הרבה התמכרויות שבא לי להקיא, קפה שחור סיגר דבלי סקס for free.